זה התוכנית השטנית האיראנית, כשכולם מחומשים, מצוידים, מאומנים, ממומנים ונתמכים על ידי איראן, הם עבדו על תאום, תזמון, איחוד הכוחות הללו, כדי שברגע אחד, כולם בבת אחת על ישראל. מטר של טילים שמגיע מלבנון, מעזה, מסוריה, מעיראק, מתימן. ישראל, לפי התוכנית הזאת, קורסת תוך 3 ימים. זה היה התוכנית, וחמאס לא אמורים היו להתחיל במלחמה. ניצלנו פה ממשהו הרבה יותר חמור. זה מה שאנשים אומרים. וההזדמנות היה אותה מסיבת פלא. המשימה הזאת אמורה הייתה לתת להם עוד אלפי בני ערובה, שיכורים, עייפים, אולי גם מסוממים, טרף קל. זה בעיה שקשורה למנטליות הישראלית, שבכלל לא רואה את עצמה כחלק מהמזרח התיכון. הצורת הסתכלות שלהם היא הטעות. הם עדיין חיים ב6 באוקטובר. וואו. הם לא מבינים שפה הגיע הזמן להתחיל לעבוד בערבית. ג'יהאד זה מה שהאסלאם עושה, או כבודדים או כקהילה, כדי שדברו של אללה יהיה על העליונה, ודברם של הכופרים על התחתון. מהות הסכסוך, הבסיס שלה הוא דתי. כי ליהודי אסור שתהיה לו מדינה. היהודי חייב לחיות במסקנה, במסכנות, תחת שלטון האסלאם. מתי שתרצה, נקליט עוד. יופי, מעולה. ככה, אתה לא מבין כמה בקשות אנחנו מקבלים, כל הזמן מבקשים שאתה תגיע עוד ועוד ועוד. שמח להיות כאן. יופי. ואם ירצה השם, נחגוג יחד את הניצחון על חמאס ועל האיראנים ועל חיזבאללה, וכל שאר עושה דברם של האיראנים. אמן. אנחנו נמצאים היום ביום ה-40 למלחמה בעזה, ואיתי נמצא דוקטור מרדכי קידר הנהדר, שהגיע בפעם השנייה להתארח בפודקאסט. העולם והמדינה השתנו מאוד מאוד מאז שיחתנו האחרונה, דוקטור. איך אתה בימים אלו? ואיך קיבלת את זה? אישית, אני בסדר, מתפקד. כן. לאומית, אני מודאג, חיילים שלנו נמצאים במלחמה ממש, זה לא קפצונים. בתוך עזה, יש לנו 240 בערך חטופים, שאף אחד לא יודע מה עלה, יעלה בגורלם, פצועים, הרבה, לדאבוננו גם הרבה הרוגים, ומשפחות פגועות, אנשים בטראומה, זה מכה רחבת ידיים, כן. המספרים הם מטורפים, ולדעתי המלחמה הזאת תיזכר בתולדות עם ישראל, כטראומה, אנחנו עוד לא רואים, מי שכמובן נמצא בתוכה יודע, אבל בהיבט הקולקטיבי, היא תהיה טראומה, ורק צריך לראות איך יוצאים בשלום מהדבר הזה, כן. כשכבר אנחנו רואים את הסכינים הנשלפות, זה השם, והוא השם, והיא השמה, וכל הדברים הללו, וצריך פה גם להסתכל על מתוך אחריות. אבל כאן אני חייב להגיד לך, מה שקרה במדינה, בשנה האחרונה, על הרקע רפורמה, משטרית, משפטית, הייתה לו השפעה אדירה. ולמה? כן. ואיך? אויבינו, הקרובים והרחוקים, ברובם הגדול לא הבינו דבר וחצי דבר על מה אנחנו רבים. אם כן יהיה ועדת בחירת שופטים כזאת או אחרת, אם ימנו את פלוני ולא אלמוני, אם מספר האנשים בוועדה יהיה כזה או אחר, את זה הם לא הבינו על מה אנחנו רבים, כי אצלם המערכת נראית אחרת, ואין להם כלים להבין את המערכת הזאת. נכון, הם ראו רק בעיה. הם ראו רק דבר אחד, מכתבים של טייסים, ושל אנשי 8200, ואנשי סייבר, ואנשי סייר כזו וסיירת אחרת, אנשי צבא, שמודיעים בשער בת רבים, אנחנו לא מתנדבים. וואלה. את זה הם הבינו לגמרי. הם הסיקו מסקנה, אם היא נכונה או לא, זה שאלה אחרת, אבל המסקנה שהם הסיקו, זה שאין צבא. בייחוד שיש כאלה שכותבים, מפורש, לנתניהו, בספטמבר, אוקטובר, לא יהיה לך צבא. והיו כאלה שכתבו את זה, במפורש. נכון.
את זה הם הבינו. וכל פעם שהתפרסם עוד עצומה, או עוד מכתב של כאלה ואחרים שלא לא מתנדבים, שמה צהלות השמחה עלו אל על. אתה מבין, האם אבל החמאס אתה מדבר שראו את זה, או ש... גם חמאס, גם הג'יהאד האסלאמי, גם חיזבאללה וגם איראן. כולם ראו את זה. כולם ראו וכולם שמחו, והייתי אומר, אפילו יש כאלה שחילקו מתוקים ברחובות. כשנודע על עוד קבוצה שלא מתנדבת. הם גם לא כך הבינו את ההבדל בין להתנדב, לבין להתגייס, לבין כן צו 8, לא צו 8, כן יגיעו, לא יגיעו. הם הבינו שכתוב, כי הם קראו מה שכתוב, והבינו את זה כפי שהבינו. והייתי אומר שבלוטות הג'יהאד שלהם התנפחו במשך השנה האחרונה בצורה מדהימה. ראית את זה בכתובים, ראית את זה בקריקטורות, ראית את זה בכל מיני דברים. אז זה הרקע. אז אתה רוצה, אז בעצם מה שאתה אומר שהם ראו, זה שהצבא חלש והם חשבו שהם יכולים לנצח כזה דבר? או שזה, אתה מבין, זה מה שהם חשבו שאנחנו עד כדי כך חלשים שזה יצליח? פעולה צבאית, כל פעולה צבאית, גזורה משלושה מרכיבים. יש בה שלושה מרכיבים שכל שלושתם צריכים להתקיים. האחד זה יכולת של צד א' לתקוף, להתגבר על צד ב'. היכולת גזורה מהיכולת של התוקף, מול האי-יכולת של המותקף. כן. אם יש יכולת לזה ואי יכולת לזה, אז זאת אומרת שיש לתוקף יכולת. והם רואים אצלנו את היכולת הולכת ונמוגה, כפי שהם הבינו, בגלל הטייסים וכל האחרים, אז היכולת שלהם הופכת להיות להרבה יותר ממשית. כן. זה גורם אחד. הגורם שני זה הכוונה, הרצון, המוטיבציה, לצאת להם מלחמה כנגד הצד השני. כי אם אין מוטיבציה, אז לא יעזור לך היכולת, אתה לא תעשה כלום. כן. הגורם השלישי זה ההזדמנות. בדיוק. הזדמנות. אתה עושה את זה לקראת בוקר, אתה עושה את זה באמצע הלילה, אתה עושה את זה כשאין ירח, אתה לוקח את כל התנאים הסביבתיים, ואתה מתרגם אותם ליתרונות. כן. אז כשיש לך גם יכולת מול האויב, גם כוונה, רצון, מוטיבציה, וגם הזדמנות, אתה תצא למלחמה. אם אחד מהמרכיבים חסר, אתה לא תצא. מה שקראו זה היכולת שלהם, כפי שהם ראו אותה, כפי שהם הבינו אותה, הולכת ומתגברת, מול היכולת הישראלית, שהולכת ויורדת. זה מצד אחד. הכוונה שלהם ידעה ומוכרת, לא השתנתה, ואולי אפילו, הייתי אומר, גברה, בגלל המכתבים שעודדו מאוד את הרצון, את הכוונה, כן. וההזדמנות היה אותה מסיבת טבע. כן. המשימה הזאת אמורה הייתה לתת להם עוד אלפי בני ערובה, שלא היו קיימים שם, לא בשבת של ראש השנה, ולא ביום כיפור, ולא בראשון של סוכות, רק באותה שבת לפנות בוקר, כאשר א', יש אור, 6:30 בבוקר ויש אור, ורואים, אפשר לצוד את כל הבחורים והבחורות, שיכורים, עייפים, אולי גם מסוממים, טרף קל. ולכן ההתקפה תוזמנה לאותה שעה בדיוק. וואו. זה אבל הזיהוי הזדמנות הוא המסיבה ולא, ותו לא? כי בארי היה באותו מקום תמיד. כן. ועלומים באותו יום, כן, וסעד, וכפר עזה, לא השתנה כלום. כן. למה זה נקבע לשמיני עצרת בבוקר? טוב. מה השתנה באותו יום? המסיבה. ואתה אומר שזה חמאס, או שזה כל הקואליציה הזאת חשבה על זה ביחד? עכשיו אתה מדבר על הכוונות שזה משהו אחר לחלוטין. אני בחודש אפריל, השנה, לפני כ7 חודשים, קיבלתי מידע מחבר עיראקי, נוצרי, שחי באירופה, והוא קשור עם עיראק. הוא מספר לי שמיליציות פרו-איראניות בעיראק, חיזבאללה העיראקי, נוג'בה, פטימיון, כל מיני כאלו, יש שם כ40 מיליציות פרו-איראניות, הם קיבלו הוראה להתכונן
למלחמה עם ישראל, שיקחו בחלק גם מיליציות פרו-איראניות בסוריה, כן. גם חיזבאללה, המיליציה פרו-איראנית בלבנון, תימן. גם תימן החות'ים, כן. וגם עזה, כולה. הם מצפים לכך שגם הערבים ביהודה ושומרון ייכנסו לעניין הזה, כן. וגם הערבים בתוך מדינת ישראל יחזרו על שומר חומות, כפי שהיה במאי 2021. זה התוכנית השטנית האיראנית, כשכולם מחומשים, מצוידים, מאומנים, ממומנים, ונתמכים על ידי איראן, כוחות ה-IRGC, כן. משמעות המהפכה, כוח קוץ, אז עד שנת 2000 עבד על זה סולימני, מאז שהוא חוסל בינואר 2000, זה היה כעני, 2020, סליחה, זה היה כעני, והם עבדו על תיאום, תזמון, איחוד הכוחות הללו, כדי שברגע אחד, כולם בבת אחת על ישראל. וואו. מטר של טילים, שמגיע מלבנון, מעזה, מסוריה, מעיראק, מתימן, משתק את המדינה בתוך שעות ספורות. כן. מתקני חשמל, זאת אומרת, צמתי דרכים, בסיסי חיל אוויר, ימ"חים. כל התשתית האזרחית מותקפת במטר של טילים, חלקם מדויקים שבאים מלבנון, כאשר מתלווה לזה גם פלישה קרקעית. מה שראינו בעזה, ודבר דומה אבל יותר גדול, בצפון, על ידי כוח רדמן, שתופס ערים, כמו נהריה, שלומי, ראש פינה, קריית שמונה, וכל מה שביניהם. אתה רק תחשוב כמה אלפי בני ערובה היה לחיזבאללה. וכמובן כוח מסוריה פולש לתוך הגולן, וגם מעיראק, ישראל מותקפת מכל הצדדים, כאשר גם האלה ביהודה ושומרון, ואלה בתוך הארץ, כולם משתתפים בסמטוחה. ישראל, לפי התוכנית הזאת, קורסת תוך 3 ימים, תוך חצי יום, כל מלאי הטילים, כן, כיפת ברזל, הכל נגמר, וזה מה שהעביר לי, פחות או יותר אותו חבר. אני די התלבטתי אם לפרסם את זה, מכיוון שזה עלול ליצור פאניקה, והנחתי שהצבא מכיר תסריט רב זירתי, ואם הוא לא מדבר על זה, אז כי הוא לא רוצה להפחיד כולם. אבל, מצד שני, זה לא נוגע רק לצבא. מים, חשמל, דרכים, תשתיות, כולם צריכים להיות, אפילו חבר'ה קדישא. כן. צריכים להיות מוכנים לזה. וואו. אז אם אני לא כותב על זה, איך ידעו כולם? והצבא לא מדבר על זה. אז הרגשתי לעצמי חובה לכתוב על זה. כתבתי מאמר, הוא פורסם ב9 באפריל, השנה, בבלוג שלי במקור ראשון, וסיפרו לי אחר כך האנשים ממקור ראשון, שהאתר נפל בשעות הראשונות, בגלל שכל הרבה אנשים התנפלו. מה אתה אומר? האתר לא הצליח לעמוד בדרישה, ובסדר. אז זה לגבי התוכנית, זו התוכנית הגדולה, התוכנית השטנית, כן. האיראנית. זה אמור היה לקרות. אמור היה, זהו. זה היה אמור לקרות באחד משני תסריטים. אחד, כשמישהו, לא משנה מי, ישראל או אחרים, יתקפו את תוכנית הגרעין האיראנית, והתסריט השני זה לא לפני שיש להם נשק גרעיני. נכון, כן. זאת אומרת, אם יש להם נשק גרעיני, אז אף אחד לא יעז להגיש להם חשבון. המאמר הזה התפרסם בעברית כמובן, תורגם מהר מאוד לשפות, כולל ערבית, וראיתי אותו בהרבה מאוד אתרים, גם בערבית. התרגום היה בסדר. זאת אומרת, בעצם גיליתי לציבור מה התוכנית האיראנית, אבל הציבור לא נרעש מדי. היו מי שקרא ואמרו, אלרמיסט, מה פתאום, אלה פלסטינים,
אלה סורים, אלה עיראקים, אלה תימנים, אלה לבנונים, אלה סונים, אלה שיעים. בסדר, אבל יש לכולם מטרה אחת. כן. להיפטר מאיתנו, אז למה? למה הם לא יכולים להתאחד, ולו בשביל המטרה הזאת? ברור. הם לא יתפללו אחד עם השני, נגיד. כן. אבל להילחם יחד? מה? זה לא קורה. הרי בארגוני הטרור הפלסטינים יש גם נוצרים. נכון. ג'ורג' חבש, נאיף חוואטמה, וודי חדד, כולם היו נוצרים. נו, אז מה, זה הפריע להם להילחם יחד עם המוסלמים? לא הפריע להם. לא. אז למה פלסטיני לא יכול לשתף פעולה עם לבנון? בייחוד שאנחנו יודעים שיש שיתוף פעולה כן. בין חמאס הסונים לבין חיזבאללה השיעים. בדיוק, העניין הוא למה זה לא קרה. התוכנית השטנית האיראנית, כן. אמורה הייתה להתקיים מתישהו בעתיד, וכולם שקיבלו נשק איראני, תחמושת, ציוד, אימון, כסף, בהשראת איראן, כן, קטר פועלת בהשראת איראן, אמורים היו להמתין, בסבלנות, עד שיקבלו את הפקודה. עד שאיראן תהיה גרעינית? עד שיקבלו את הפקודה מאיראן. כן. כן גרעינית, לא גרעינית, זה שאלה אחרת, גם אם מישהו היה תוקף את המתקני גרעין שלהם, גם זה מספיק בשביל לעשות את הדבר הזה, שישראל תשלם את המחיר. כן. גם אם זה אמריקאים, נגיד, שתוקפים. זה היה התוכנית, וחמאס לא אמורים היו להתחיל במלחמה. וואו. אבל הם החליטו ללכת בעצמם, ולעשות מלחמה לעצמם, שבת לעצמם. וזה אתה אומר, ההזדמנות שהם זיהו? מה שדחף אותם, זה בעיקר המשא ומתן המתקדם לנורמליזציה עם סעודיה. הם חששו מאוד, ובמידה רבה של צדק, שאם סעודיה עושה נורמליזציה מישראל, אחריה יבוא כל שאר העולם הערבי, והעולם האסלאמי. בסך הכל, סעודיה מדינה שיש לה מה להגיד גם בעולם האסלאמי. כן. אינדונזיה ומלזיה וקזחסטן ואוזבקיסטן וטאג'יקיסטן, ומלי וצ'אד מאפריקה. זאת אומרת, כל מדינות האסלאם יעמדו בתור. כי אם סעודיה עושה את זה, ונותנת הכשר לישראל באמצעות נורמליזציה מישראל, ובעצם הבעיה הפלסטינית, מה אתה אומר? תהפוך להיות לנחלת העבר. מעניין שזה החמאס חשבו על זה, וזה גם לאיראן נראה לי אינטרס לעצור את גם איראן לא אוהבת את זה. כן. אבל אז למה רק החמאס פעלו? איראן היא כנראה החזיקה מהתוכנית הגדולה, שגם אם סעודיה תעשה שלום עם ישראל, על פי, כן, מה שרוצים הסעודים, בסדר, יום יבוא, ואנחנו ניקח להם את הסיפור הישראלי באמצעות מתקפה מאוחדת. זה, האיראנים לא חששו, גם האיראנים יש להם הרבה יותר סבלנות. כן. לחמאס יש פחות. ולכן חמאס, לפחות חמאס הצבאי, החליטו לקחת את כל התוכניות, ואת כל הנשק, ולצאת למלחמה משלהם. הם בעצם עוררו את זעמם הנורא של האיראנים ושל חיזבאללה. בימים הראשונים היו דיווחים על כך שאנשי חמאס מתקשרים לאיראנים, האיראנים לא מרימים את הטלפון. מה אתה אומר? לא עונים. עד כך הם זעמו עליהם, שהם לא אפילו רצו לקבל, מוסא אבו מרזוק דיבר על זה, אחרת. הרסו להם כאילו את התוכנית. הרסו את התוכנית. למה? כי א' עכשיו כולם מדברים על זה. כולם נזכרו במאמרים שהיו, ולא רק שלי, גם אחרים שדיברו על זה. נכון. כולם מבינים גם את העוצמה של מה שעלול להיות, כי ראו את זה בעיניים. נכון, כן. וכי מה שראו בעזה יכול לחזור על עצמו בצפון. כן. אז עד שאתה לא רואה את זה בעזה, אתה לא מאמין שזה הולך להיות בצפון. אבל עכשיו, כשאתה רואה את זה בעזה, הרבה יותר קל לך כן. לדמיין כזה דבר בצפון, כי אתה לא צריך דמיון גדול, אתה רואה את הדברים במו עיניך. כן. זה גם, הנשק שנתפס, מראה פיתוחים מיוחדים, שהאיראנים פיתחו נגד המכוניות, או רכב קרבי משוריין. נגמשים, כן. שייצרו במיוחד. כן. כאילו עלינו עליהם, שיש להם גם את זה. עלינו על הכל, גם על התוכנית, גם על האמצעים. גם על גורם ההפתעה. וגורם ההפתעה נגמר. כן. חצי מהצבא בצפון, מחכה להם. כן. אין אזרחים בצפון, זאת אומרת, אין להם כבר את מי לתפוס, לפחות המצב כפי שהוא כרגע. ומחר יהיה היום ה-40 של המתקפה, ועד היום האיראנים לא נכנסו
וגם חיזבאללה, מה שהם עושים איתם זה תקריות גבול. זה לא מלחמה, זה תקריות. נכון. על הגבול. כן. אז מה שאנחנו עכשיו... טיל אחד הם לא שלחו לתל אביב. חד משמעית, החמאס הרס להם. והשאלה היא... חמאס הרס להם לגמרי. השאלה היא איזה כאילו, איזה מזל. מבחינת הפרסים, מבחינת האיראנים, כן. חמאס יכול ללכת לעזאזל. ניצלנו פה ממשהו הרבה יותר חמור. זה מה שאנשים לא מבינים. תראה, אני לרגע אחד לא מברך על זה, כי מה שקרה זה דבר נורא והיום. אין מילים לתאר את הפלצות שתופס את הבן שהוא רואה מה קרה שם, ואני הייתי בדרום, הלכת? ביקרתי, כן, בערי ובאתר של המשימה, כמה ימים אחרי שזה קרה. ואתה מתפלץ כשאתה רואה את הדבר הזה, אבל האלטרנטיבה הייתה הרבה יותר גרועה. מטורף. הרבה יותר גרועה. אז למעשה כל השיחה היום, בכל העולם וגם פה, על החמאס, פלסטין וזה, זה פספסין את הפואנטה. מדובר פה על קואליציה ענקית של אסלאם רדיקלי, שיש לו תוכנית הרבה יותר גדולה מאשר מדינה לפלסטינאים או לא. ודאי, התוכנית היא לחסל את ישראל. יואו. וחמאס, מה שהם עשו, הם פה, האמת, הם טעו. הם טעו בהרבה מאוד דברים. א', הם פתחו מלחמה, והם לא האמינו שיעברו 40 יום, ואיראן וחיזבאללה עדיין לא נכנסו. כן. יכול להיות שהמאמר שלך ואנשים כמוך הציל אותנו מפני האסון הנורא? אתה תרגיש עוד יותר גרוע? לא, אני לא חושב שאני הצלתי כלום, אני רוצה לקוות שהצבא לא לוקח את המודיעין ממני. נכון. זאת אומרת, שלא אני הוא המקור. נראה לי שעצוב להודות שכן, שיש... לא. אז איך אתה מסביר את המחדל? את 8 שעות עד שהגיעו, את כל החוסר מוכנות? תראה, אני, בניגוד להרבה אחרים, אני בוגר מלחמת יום כיפור. אני נכנסתי לקבע במהלך המלחמה. זאת אומרת, הייתי בן 21, בחייל, ב-8200. וראיתי את הגודל, הטעות הענקית שהייתה. האיסוף עבד. הערכה לא עבדה. כי יחידות האיסוף, אלה שבשטח, צורך כלל 8200 כיחידת ההזנה, מקביל לתצפיתניות שראו מה שראו, הם ראו. אבל אף אחד לא הגיע. איך את זה מסביר? זה לא חלחל למעלה. כן. במעלה הערכה של המשמעות של מה שהן רואות, והם ראו. כן. הם ראו, לפי כל הסיפורים שלהם, הם גם הבינו שפה מתבשל משהו מאוד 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 חריג. כן. העבירו את זה כלפי מעלה, וכלפי מעלה, אותם גופים שצריכים, אותם דרגים, שצריכים להעריך את המידע, העריכו את זה בחסר, ולכן לא הזעיקו את הצבא, ולא הזעיקו את מי שצריך, ולכן זה. הייתה קונספציה, שמה שחמאס, שהם מוכלים ומורתעים, כן. ומה שהם רוצים זה עבודה בישראל, וכסף, ושיקום עזה מהסביבים הקודמים, וחיים טובים, ולהקים מדינה ולנהל אותה. כן. והם דחו את הג'יהאד, שמו אותו, תלו אותו על הקיר. היו אקדמיים שדיברו על זה, היו גם אנשי חליבה, כן. ראש אגף מודיעין, דיבר על זה ממש. בכנס הרצליה, יש סרטון שלו שמסתובב. הוא פתאום התחיל לדבר על ה-global warming, כסכנה. כן. בשביל זה יש חיל מודיעין, שתספר לנו... בדיוק, זה מה שאני אומר, איך הם היו כל כך שקועים בתוך חוסר מודעות? הייתה קונספציה אז, כן. הייתה קונספציה היום, שסביבה, סביב הכל. זו קונספציה שהיא הייתה תהודה בין שני צדדים. הצד אחד זה הדרג הפוליטי, שרוצה לראות את הדבר הזה, מצד שני הדרג הצבאי, כולל המודיעיני, שמשדר את זה, ואלה משדרים לאלה, ואתה נמצא בתוך תיבת תהודה, שהמסר מגיע מפה, אוהבים את זה פה, משדרים, אנחנו אוהבים את זה, אז הם משדרים את זה עוד פעם, כי בסך הכל המערכת רוצה להיות קוהרנטית. כן. זה ברור. של המערכת. וברגע שהיא קוהרנטית, וצד אחד אומר את זה, והשני מהדהד, והשני מהדהד, והשני מהדהד, אתה מקבל את אותו צליל. ומי שמעז להגיד משהו אחר, אז בדרך כלל מקיאים אותו מהמערכת. זה היה אז, ב-73, וזה היה שוב ב-2023. זה מה שאני אומר, שאז יש אנשים עם מאמרים כמוך, הם הדרך להוציא את המערכת מאיזון. בסדר, מה לעשות, המערכת לא מוכוונת לנהל את עצמה על פי מאמר, שפלוני מפרסם במקור ראשון, וזה יהיה מאמר חשוב ככל שיהיה. כך
בהחלט פה הייתה קונספציה, שלא יכול להיות שתהיה חדירה ביותר מאשר מקום או שניים. ולכן גם עשו, עד כמה שמעתי, בדרום היו רק 2 ג'יפים לטפל בהפרות סדר. בדיוק. ככה ראו את זה. למרות שאני כבר שנים אומר שצריך להכיר בעזה כמדינת אויב, ולהתייחס בהתאם. במדינת ישראל לא נפל האסימון שעזה זו מדינה. ועזה היא מדינה לכל דבר ועניין, לפחות עד השישה. בוא ניכנס לפה בבקשה לעומק, כי זה ממש, זה השורש של הדיון. מה עושים עם העזתים? אוקיי, לגבי מה נעשה עם עזה, זה לדעתי צריך ללכת ולעשות את פתרון האמירויות. נכון. לחלק את הרצועה ל6 חלקים. שמעתי שאמרת את זה, כן. להחזיר את האוכלוסייה, שהיא תחזור יום אחד, לבית ליה, בית חנון בצפון, אני הולך מצפון לדרום, בית ליה, בית חנון, אמירות אחת, העיר עזה, אמירות שנייה, לאחר מכן דיר אל-בלח, לאחר מכן ח'אן יונס, עבאסן אל-כביר מזרח לו, ורפיח. כשאתה אומר אמירויות, אתה מתכוון משפחות, נכון? משפחות. איך, תסביר את זה? משפחות. תסביר, מה זאת אומרת? כל אחד יש משפחות אחרות. איך אתה, אבל חמולות כאילו. כן. תסביר את זה לאוזן היהודית שלא מבינה. הם יהיו אלו שישלטו על עצמם באמצעות עצמם. לא חמאס, לא אש"ף, לא כלום. כל אחד לעצמו, כל אחד לעצמו, צריך משהו, ידבר איתנו, ידבר עם זה שצריך, יקבל. זה הדרך. זה הדרך. לא הרשות. לא רשות, אוי ואבוי הרשות. הרשות הם הבעיות. היא חלק מהבעיה, היא לא חלק מהפתרון. הרשות, אני שכח, משלמת לרוצחים, עד היום. הרשות יש לה 2 ארגוני טרור. אחד זה התנזים של הפתח, והשני זה שועדי אל-אקצא. זה ארגון טרור של הרשות. של הרשות. של הרשות, נו. אז היא ארגון שלום? לא. זה קונספציה נורא ואיומה, שאנשים עדיין אצלנו שוקעים. ממש שוקעים בה מאוד. לגמרי. זה ממש, זה המצב. אוקיי, אז זה לגבי העניין הזה. נחזור רגע למלחמה עצמה לחמאס. אתה לא רוצה לסיים את הרעיון של מה עושים עם עזה? כאילו, אפשר גם... צריכים קודם להבין מאיפה... אמרת שעזה היא מדינה, ואנשים לא מכירים בזה, משם הגענו למה לעשות. מה היא היום אני עוד לא יודע. הבנתי. כי עד 6 לאוקטובר היא הייתה מדינה מתפקדת, כולל שלטון, כולל גבולות, כולל מערכת משפט, צבא לא נורמלי, תעשייה צבאית, תעשיית טילים, הכל היה, יש להם כל מה שמדינה, וצריך היה להתייחס לזה כמדינת אויב. מדינת אויב, אתה לא שם 2 מצלמות. כן. או מערכת יורה, שיודעת לטפל רק במקום אחד. היו, נדמה לי, 11 או 12 עמדות של יורה, אבל המערכת יודעת לטפל רק במקום אחד. וזה כי התייחסנו אליהם לא כמדינה? כי התייחסנו לזה כהפרות סדר. ולא כאל פגיעה בריבונות. כן. כי הפרות סדר של בחורים ובחורות שהם מסתובבים בשטח. פגיעה בריבונות זה מדינה עושה לך. כן. וזה, לדעתי, חלק מהקונספציה, שמכיוון שחמאס זה סתם איזשהו ארגון, אז נכון שיש להם פה ושם כמה קלצ'ניקובים, אבל זה לא עדיין לא הופך את זה למדינה. זה לא נכון היה, צריך להתייחס לזה מדינה מהיום שהם השתלטו על עזה. וזה אבוד אבל היום. היום, אתה יודע, זה חלב שנשפך. כן. בכל מקרה, גם הייתה טעות בהערכה של הכוונות שלהם. חשבו שהם רוצים להקים מדינה, ורוצים עבודה וכסף והכל. כשמה שהם הכינו זה משהו אחר לחלוטין. ועשו עלינו הונאה. בדבר מתברר שכל הסיפור הזה עם העובדים, 20,000, 30,000, היה להונות אותנו כדי שאנחנו נחשוב שזה מה שהם רוצים. מה זאת אומרת? איזה עובדים? 20,000. עד ל6 באוקטובר, יצאו כל יום... כמה יכולים לצאת ביום, כן. לעבודה בבניין בארץ, שוק הבנייה, חקלאות, כולל בעוטף עזה. והם אלו שהביאו את המידע על מה שקורה מסביב. והאלה שנרצחו היו מסיעים אותם יום-יום. הכוונות הם לא כדי לייצר פה מדינה, היה להם כוונה אחרת בכניסה, אתה אומר. כן, וכל מה שהם עשו, כדי לשכנע אותנו, שכל מה שהם רוצים זה מדינה מפותחת, זה הכל היה הונאה. וואו. הכל היה הונאה. תראה, בחדית' כתוב שהנביא מוחמד אומר למאמינים שלו, על חרב חודעה. זאת אומרת, המלחמה היא הונאה. המלחמה יש לה מרכיב חשוב מאוד של הונאה, וזה חלק מהמלחמה.
וזה הם למדו באחד מהאלה, אני לא יודע אם ראית, אמרת שהלכת לקיבוצים, אבל ראית את הזוועות, הסרטוני זוועה שכן פורסמו, יש אחד שהוא מפורסם, שהוא ילד שמתקשר לאמא שלו, ומספר לה, הוא מתקשר לאבא שלו, ואז אמא שלו עולה לטלפון, שהוא רצח 10 בידיים שלו, והוא מתלהב ומספר וזה, והיא אומרת לו, תחזור הביתה אחרי שאתה מסיים. והוא אומר לה, אין מפה הביתה, רק לגן עדן. ולי זה שינה את החשיבה על כל הסיפור הזה, כי כאילו, אנשים מתייחסים לזה כפתרון מדיני פה, הוא מה שיפתור את העניין, ובעצם זה דת. אנחנו חושבים מתוך נקודת המבט שלנו. בדיוק. תראה, לפני כמה שנים ישבתי עם איזשהו איש מודיעין, והוא אמר לי משפט, משהו כמו, חמאס הם שחקן רציונלי. בדיוק. אני כמעט נפלתי מהכיסא, כי אמרתי לו, תראה, מה אתה בעצם אומר? אנחנו רציונליים, כי אנחנו רוצים פיתוח, חיים טובים, בריאות, כמו שצריך, הכל, אנחנו רציונליים. אם אתה אומר שהם רציונליים, המשמעות היא שהם רוצים אותו דבר. כי גם הם, על פי מה שאתה אומר, רציונליים. בדיוק. מאוד, רוצים פיתוח, רוצים חיים טובים. סגסוג, כן. מי אמר לך שזה נכון? אולי זה לא נכון. אולי הם רוצים ג'יהאד כדי לחסל אותנו. אבל לא הם רציונליים. אז ברגע שאתה חושב שהם רציונליים, והרציונל שלהם זהה לרציונל שלך, הסיכוי שאתה טועה, הוא 100% לפחות. נכון. אוקיי? זה כל העולם ככה מסתכל, בגלל זה כל הזמן קוראים עכשיו לפתרון של מדינה, ולתת להם זכויות אדם וזה, מפספסים את העניין של הג'יהאד. הג'יהאד. להגיד שגם חמאס טעו. א', הם חשבו שחיזבאללה ואיראן ייכנסו מתישהו, כי הם לא יכולים לראות שהם נשחקים ונטחנים, והם כן יכולים לראות. אתם פתחתם מלחמה בלעדינו, תאכלו אותה. זה דבר חשוב מאוד. דבר שני, הם חשבו שאנחנו נפחד להיכנס לרצועה. מנהרות ומוקשים, והם מחכו לנו עם הנונטטים והכל. הם סמכו על זה שאנחנו לא ניכנס לעזה. כל ההזהרות של כל האנשים להיכנס לעזה, שזה מלכודת מוות והכל, הם סמכו על זה. טעו. גם עושה מה שצריך. נכון, לא מהאוויר, אלא מהקרקע, אבל עדיין, בית חולים ברנטיסי, שולטים עליו. הבוקר גם התחיל גם הקרב על בית חולים שיפה, כך שבעניין הזה ישראל מפתיעה אותם, בניגוד לציפיות שלהם. הם חשבו שישראל תוותר על המלחמה בגלל החטופים. שהיא תמהר לשחרר, כי אם בשביל גלעד שליט, שחררו יותר מ1,000 רוצחים, אז כשיש להם 240, אז מה, לא נוותר? לגמרי. הם לא הביאו בחשבון שהאמריקאים יגיעו לפה. זה משהו שהרס לאיראנים את כל החשבונות. הם לא הביאו בחשבון, כי הם הביאו בחשבון מלחמה של 3 ימים, כשישראל קורסת בסופם, או אפילו לפני. הם לא האמינו שפה יהיה מספיק זמן, שהאמריקאים יגיעו כל הדרך מאיפה שהגיעו, עם כל הצי של נושאת המטוסים פורד, וכל הפמליה שלה, שהיא משהו שאתה לא רוצה להתחיל איתו. אז זה גם כן הרס להם את העניין הזה. הם גם לא הביאו בחשבון את האירופאים שהתמכו בישראל, שהבריטים והצרפתים במידה רבה, גרמנים, כי בדרך כלל האירופאים הם די ביקורתיים, על מה שישראל עושה, פתאום האירופאים, בניגוד לדעת הרחוב האסלאמי אצלם, תומכים בישראל, שזה משהו מבחינתם, זה היה משהו מאוד, מאוד לא צפוי. הם ציפו שיהודה ושומרון יבערו, והצבא מצליח להוריד את הלהבות כל הזמן שם. נכון, יש כבר יותר מ1,000 עצורים, וגם לא מעט הרוגים, כך שבסך הכל לא קרה, גם לא קרה, ברוך השם עד עכשיו, שהמונים התנפלו על התנחלות כלשהי, כמו שאלה התנפלו על בארי וכו'. זאת אומרת, זה גם כן לא קרה, וגם עוד דבר שמאוד מרזב אותם, זה שהשטח בישראל לא בוער, וכאן צריך להבין, אתה מדבר על ערביי ישראל? הערבים בישראל מבינים שהיום זה משהו אחר, זה לא שומר חומות. היום הם מבינים שישראל מתנהגת כמו שור פצוע. ושור פצוע עם הקרניים קדימה לא רואה כלום. הוא מסוכן מאוד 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 מאוד, כי גם כואב לו, אין לו חשבונות, הוא עושה את הכל. הישראלים מחומשים היום הרבה יותר, הישראלים חדורי תחושת נקם.
כל פנים, כפי שהם רואים אותנו, כן. בגלל הראייה שלהם. והיום מסוכן מאוד, הנושא של הישראלים. אגב, לא מעט עובדים ערבים שעובדים במשק היהודי, כמו למשל בתי מרקחת, דברים כאלו, לא מגיעים לעבודה כבר חודש. נכון, כן. פוחדים. למרות שברוב הסיכויים, מה, אם בבית מרקחת, פה בתל אביב, עובדת בחורה עם חיג'אב, מישהו יגיד לה משהו? מישהו יטריד אותה? מישהו יאשים אותה? כל העניין עם ערביי ישראל עכשיו מאוד מפתיע. מישהו יאשים אותה במשהו? ממש לא. ממש לא. אבל התחושה הכללית היא שהיום מסוכן להתקרב לישראלים. למה? כי הם מתנהגים בצורה לא צפויה, בגלל מה שקרה בשמיני עצרת, בגלל המלחמה וכו'. עוד דבר שחמאס ציפו, זה שהממשלה תיפול. ונתניהו יתפטר ויהיה בלגן פוליטי בגלל הדבר הזה, וזה עדיין לא קרה. אם זה לא יקרה בעתיד, אני לא יודע, אבל בשלב זה, זה עוד לא קרה, ונדברים על 40 יום. זה פחות או יותר, הייתי אומר, האירוע מן הצד השני, מה אמור היה להיות, מה קרה, שזה נורא והיום. ללא ספק, זה אחד הדברים הטראומטיים ביותר, בתולדות מדינת ישראל, מה שקרה בשמיני עצרת של תשפ"ד. אבל האלטרנטיבה, הרבה יותר גרועה. הרבה יותר גרועה. אני צריך תמיד לזכור את זה. יש לי הרבה שאלות עכשיו, אוקיי? על דברים שאתה אמרת, על דברים שאתה לא אמרת. דבר ראשון, בוא נלך שנייה על הממשלה, בעיניך. האם זה אמרת שכאילו זה לא הזמן להתעסק באשמים וכאלה, אבל מה דעתך? האם אנחנו צריכים לחרוץ דין לאנשים ולגבות את המחיר על מה שקרה? תראה, תקום, אני מניח, ועדת חקירה ממלכתית, לחקור את הדבר הזה, אנשים יצטרכו לבוא ולהראות מה הם עשו ומה הם לא עשו, מה ידעו, מה לא ידעו, מה החליטו, מה לא החליטו. וההיסטוריה תשפוט אותם. לא ספק. היסטוריה, כן. אתה אין לך דעה בנושא ללאן צריך ללכת? תראה, פה מערכות שלמות לא עבדו. גם מערכת הצבאית, גם מערכת המודיעינית. כן. ואני מסתכל על מערכת המודיעינית מבפנים. כי עדיין אני מחשיב את עצמי כאיש 8200, למרות שאני לא משרת כבר הרבה שנים שם. אבל עדיין אני רואה, תראה, אצלנו אנשים לא מבינים ערבית. לא מבינים ערבית. אם היו מבינים ערבית, היה אפשר להקשיב. אתה יודע, יש בחור אחד ששמו רפאל חיון. נדמה לי הוא גר בנתיבות. והוא היה לו בבית תחנת האזנה קטנה, הוא קנה כמה סקנרים שקונים בכל חנות, וישב על רשתות הבט"ש של חמאס. מדי פעם היה שולח לי הקלטה, שהוא לא מבין, נדע, משנייה 15 לשנייה 18, על מה הוא אומר שם. כן. אם הבנתי, אמרתי לו. אדם מדהים, שמהבית שלו ידע מה שקורה שם. כמה חודשים לפני, זה התפרסם, זה לא... כמה חודשים לפני שמיני עצרת, באו אליו הביתה וסגרו לו את התחנה. כי אמרו שהוא מרגיז את הצבא, מרגיז את המודיעין, עוסק דברים הוא שמע שם דברים שאם אנחנו היינו שומעים, זה היה מציל את המצב? תראה, ללא ספק, היה שינוי ברוטינה. כפי שהייתה, לפחות מחצות הלילה שלפני כן, כשהם התחילו את כל ההכנות ואת הכניסה. ייתכן מאוד שהוא היה קולט משהו. כי יש כל כמה שאתה יכול לעשות את זה עם קווים, עם חוטים. מעניין. הוא היה קולט משהו, וייתכן שאולי אפילו יכול היה להעיר את המערכת, כי היה לו טלפונים של הסביבה. אבל סגרו לו את הדבר הזה, כמה חודשים. אגב, גם היה בחור אחד ביצהר, שהוא עשה דבר דומה, לעבור על המדיה החברתית, ולנטר כל מיני דברים שקשורים לביטחון שוטף ביהודה ושומרון. הוא היום, שאנחנו מדברים, הוא במעצר מנהלי. מה אתה אומר? כי זה מרגיז את הצבא. אז אתה אומר, הצורת הסתכלות שלהם היא הטעות מלכתחילה. הם עדיין חיים ב6 באוקטובר. וואו. הם לא מבינים שפה הגיע הזמן להתחיל לעבוד בערבית. יו, אוקיי. ולהבין מה שאומרים, מפני שהמדיה החברתית מלאה ברמזים
שיכולים בהחלט להביא את ההתראה. אגב, גם שמעתי שגם הייתה פעם יחידת חצב ב-8200, פעם הייתה, בחוץ של 8200, אז צורפה, זו יחידה שעוסקת במודיעין גלוי. OSINT, מה שנקרא, Open Source Intelligence. ממה ששמעתי, סגרו אותה. או בגלל קיצוצי כוח אדם, או בגלל קיצוצים תקציביים, והעדיפו להשקיע את הכספים ואת המאמצים במידע שהוא לא מידע פתוח. כן, כי 8200 עובדת על מידע שהוא לא עיתונים ואינטרנט. כן. אז החליטו להשקיע שם, מתוך ראייה שהחומר הנסתר הוא עם חשיבות יותר גדולה. אז הזניחו את החומר הגלוי. חומר הגלוי יש בו המון דברים, מאוד מאוד חשובים. וואו. ואם אכן זה נכון, מה ששמעתי, שסגרו את יחידת חצב, או כי מתישהו גם פירקו אותה וצירפו את החלקים שלה לכל מיני גופים אחרים, בתוך 8200, אם סגרו אותם, אז זאת אומרת, סגרו את היכולת לטפל במודיעין גלוי, זה נורא והיום. ייתכן שהסיבה היא בין השאר אנשים שלא יודעים ערבית. היום זה אתה אומר שזה בעצם בעיה שהיא לא קשורה לאשמים עכשיו וזה, זה פשוט צורת הסתכלות שלנו. זה בעיה שקשורה למנטליות הישראלית, שבכלל לא רואה את עצמה כחלק מהמזרח התיכון. בדיוק. אנחנו רואים את עצמנו כמזרח לונדון. בפעם שעברה שהיית פה, דיברת איתנו על אבן חלדון. כן. אז בעצם אנחנו רואים פה את הנבואה שמגשימה את עצמה? כן, בהחלט. אבל אנחנו לא, תראה, אצלנו כיוון התפילה, החברתי, התרבותי, זה לונדון, זה פריז, זה ניו יורק, זה סן פרנסיסקו, לוס אנג'לס. זה הכיוון שלה מופנות הפנים של רוב הישראלים. לא לקהיר, וודאי לא מקומות אחרים במזרח התיכון, ולדעתי זה טעות לא נורמלית, כי אנחנו חיים פה. אנחנו לא נבין את השכנים שלנו לטוב ולרע. כן. אז אין לו שום יכולת לשרוד באזור. אתה מדבר ברמה אזרחית או כלל מדינית? בכל רמה ובכל, גם בשביל המודיעין, גם בשביל להתמודד עם מחסומים, אבל גם בשביל לדבר איתם לעניין, כן. כשאתה צריך לשלוח להם מנה של חיסוני קורונה, דבר איתם בערבית, כדי שתדע בדיוק מה שהם צריכים, ולא באנגלית עילגת כמו שיש להם או לך, כי אז תשלח להם משהו לא שהם ביקשו, לא שהם צריכים, או נדע מה. כן. תראה, לצערי הרב, גם במלחמת לבנון השנייה, היה איזשהו אירוע, שקצין וחייל נסעו בדרך, והיו צריכים להגיע לכפר מסוים, בדרום לבנון, שהוא היה כפר ידידותי. ממולו היה כפר מאוד מאוד לא ידידותי. ויש שלט, ימין על זה ושמאל על זה, אבל הם לא יודעים לקרוא ערבית. נכנסו לכפר הלא נכון, ונהרגו שניהם. מה אתה אומר? אם היו יודעים לקרוא, בלי לדעת ערבית, לקרוא את האותיות. כן. בלי להבין את המשמעות, אבל יכולו... אני חושב שגם את התרבות, גם כמובן את השפה בעצמה, אבל בוודאי. אנחנו לא מבינים כלום לגביהם. נגענו בקטנה בנושא הג'יהאד, אני אשמח שתסביר לי אותו קצת יותר לעומק. ג'יהאד? תשמע, ג'יהאד, הפירוש המילולי של המילה ג'יהאד זה מאמץ, או השתדלות, או אתה יודע מה? השתדלות מאומצת, זהו, זה ג'יהאד. השתדלו בכל הכוח שיש לך. אוקיי, זה קונספט של ג'יהאד. ג'יהאד זה מה שהאסלאם עושה, או כבודדים, או כקהילה, כדי שדברו של אללה יהיה על העליונה, ודברם של הכופרים על התחתונה. זה תכלית הג'יהאד. אז יש ג'יהאד בחרב, שזה הג'יהאד הצבאי, פיצוצים, נשק, מה שראינו בדרום. יש ג'יהאד כלכלי, תעשה BDS על האויבים שלך, כך תשבור להם את מטה לחמם, כך יהיה לך יותר קל ג'יהאד כלכלי זה גם אם אתה תורם כסף ללוחמי הג'יהאד. יש במסורת האסלאמית דיון, אם לוחם ג'יהאד הולך אל הג'יהאד, ומישהו מערך אותו ללילה, מאכיל אותו, כן, נותן לו מקום לישון, להתרחץ, לאכול, לשתות, כמה שכר יש למלין בבית, האם זה רבע או שליש? השכר מהג'יהאד. כן. עד לכך, כי בלי האוכל שייתן לו, איך יחיה? בלי המים שנותן לו, איך ישתה, איך ישרוד? בלי שהוא ינוח בצורה מסודרת, איך יהיה בקרב? ולכן, כל מה שנותן לו בעצם מאפשר לו את הג'יהאד, ולכן מגיע לו
בין רבע לשליש. זה יש מחלוקת. ואם נותן לו את הסוס, כדי שיגיע לג'יהאד יותר מהר ויותר רענן, אז הוויכוח בין שליש לחצי. עד לכך הסיוע הכלכלי הוא חשוב, וכבר הכירו את זה באסלאם הקלאסי, עד לכך שאלה הדיונים. אוקיי, אז זה גם ג'יהאד כלכלי. יש ג'יהאד תקשורתי, אל-ג'זירה למיניה, או התחנות מה, זה תקשורת שמטרתה להפיל את האויב? כן. וואו. אל-ג'זירה עושה נגדנו ג'יהאד תקשורתי. מה אתה אומר? זה לא רק אל-ג'זירה. גם ערוץ אל-אקסה של חמאס, גם ערוץ אל-עלם של האיראנים, גם אל-מנאר של חיזבאללה, ועכשיו גם מיידין, שהבינו את זה. אני כבר שנים, למרות שאני מתראה באל-ג'זירה, אני קורא מראש כל חוצות, במאמרים ובקליפים והכל, לסגור את אל-ג'זירה בארץ. למה? אין שום סיבה בעולם שישראל תאפשר לערוץ ג'יהדיסטי, שפועל נגדה יומם ולילה, לעבוד בתוך המדינה. אז זה נוגע מאיפה שהגענו לזה, כי אמרת שאנחנו לא מבינים את התרבות, לא מבינים מה זה אומר, לא מבינים מה זה אומר ג'יהאד. לא מבינים. אז כן. הלאה, ג'יהאד השריפות, ג'יהאד הגנבות. ג'יהאד הגנבות. יום אחד פגשתי בצפון בחור, שם דיברנו, הוא שואל אותו, מה אתה עושה? אז הוא אומר לי, אני גנב רכב. ככה, לפנים. אני אומר לו, כן, איך אתה? מה? איפה אתה? מה, אני רק גונב רכב של יהודים, לא של ערבים. אני אומר לו, למה? אומר, אתם גנבתם לי את הארץ, אני גונב לכם את הרכב. מה אתה אומר? זה ככה, זה הג'יהאד שלי. ככה אומר, זה הג'יהאד שלי. אז מה? תחשוב, מה המצב רוח של אדם שבאו וגנבו לו את הרכב. ברור. זה דמורליזציה. ברור. אמא יוצאת עם ילדים לגן או לבית ספר ואין רכב. נו, מה היא עושה? אוקיי, זה הסיפור. להזיק. כדי שדברו של אללה יהיה על העליונה, ודברם של הכופרים או היהודים או הנוצרים יהיה על התחתונה. יש ג'יהאד השריפות. כן, אמרת. ששורפים יערות וכל הדברים האלה, זה חלק מהעניין. באירופה זה שורפים כנסיות. כן. גם כן כחלק מהג'יהאד. אז אני חושב שיש משהו שאנשים לא מבינים, כי יש הבדל בין טרור לג'יהאד, ואני חושב שמה שעשו לנו בשביעי לעשירי, זה ג'יהאד. המטרה היא לא הייתה מדינית, היא הייתה דתית, ואני חושב שחשוב להבין, כי אתה מדבר על להבין איפה אנחנו נמצאים. תראה, מהות הסכסוך, הבסיס שלה הוא דתי. כי ליהודי אסור שתהיה לו מדינה, אסור שתהיה לו צבא, אסור שיהיה לו משמר הגבול, משטרה, משרד בריאות וכל הדברים הללו, מכיוון שכולם זה סימני מדינה. היהודי חייב לחיות במסקנה, במסכנות, תחת שלטון האסלאם, כאהל דימה, כבן חסות. זה כתוב בקוראן. או בחדית. זה בעיקר בחדית, אבל גם בקוראן. בקוראן יש פסוק שאומר על היהודים ועל בני, כן, אנשי הספר, חתא יועטו אל-ג'יזיה ען ידן והום סערירון. ואתם צריכים לשלם את הג'יזיה מתוך ידם כשהם מושפלים. זוכים על אדמה ומקבלים בעיטה, פעם בחודש. זאת אומרת, יש פה הכללים שהיהודי, אם הוא רוצה לחיות, חייב לחיות על פי הכללים של השריעה האסלאמית, כפי שהם חלים עליו. אם היהודי מורד בכללים הללו, אגב, אם הוא חי על פי הכללים הללו, אז הוא בטוח על גופו ועל רכושו. זה תמורה לג'יזיה, הוא מקבל הגנה. אם הוא מורד בזה, זאת אומרת, דורש לעצמו ארץ, דורש לעצמו מדינה וממשלה, ויש לו צבא, והוא הורג מוסלמים, שזה לחלוטין נורא והיום, הוא מאבד את הזכויות. ואז אתה יכול לצאת כנגד היהודי בג'יהאד, שלכאורה נועד כנגד הכופרים. כדי להבטיח גם את מקומך בגן עדן. בתור כאילו... כדי להבטיח שהאסלאם יחיה. כן. כי אל תשכח, האסלאם בראיית עצמו הוא דת שהגיע לעולם להחליף את היהדות ואת הנצרות. כל תקומתה של מדינת ישראל, בראייתם, הקמת המדינה, יישוב הארץ, כמדינה יהודית, כארץ של מדינה יהודית, השליטה בירושלים, והכי גרוע זה תפילת יהודים בהר הבית, כולם מסמלים את שיבת היהדות לחיים. שהיהדות שבה לחיים אחרי שהאסלאם הגיע לעולם בשביל לבטל אותה. כי על פי האסלאם, היהדות היא דין באטל, דת בטלה, גם נצרות. רק האסלאם הוא דין חק, דת אמת. אם היהדות חוזרת לחיים, זאת אומרת שהיא הופכת להיות לדת אמת. מה יהיה עם האסלאם? שהגיע לעולם בשביל להחליף את היהדות, לבטל אותה. ולכן מבחינתם, כל מדינת ישראל יוצרת קצר תיאולוגי. אצלם במוח, בבלוטות הג'יהאד. שמנפח את
בלוטות הג'יהאד. אז אני חושב שהקטע שהלוואי ויכולנו להסביר בעולם את העניין הזה, אני חושב שמה שמפספסים זה שחושבים שבאיזשהו אופן מדיני אפשר לדחוף אנשים לעשות את הפעולות שהם עשו, ויש איזה רק הסבר ג'יהאדיסטי. תראה, אל תשכח שהעולם חושב במונחים אתאיסטים, ליברליים, כן. מודרניים, כאלו שהיושב במרומים, אם הוא קיים בכלל, אז הוא קיים רק במישור האישי. אולי המשפחתי. הוא לא קיים במישור הציבורי, בוודאי לא הפוליטי, כלכלי, או כל מופע אחר, שהוא מעבר למישור המשפחתי. כן. זה המקסימום. נורא נוצרי. אתה רוצה, אשתך, תתפלל מה שאתה רוצה, כן. תעזוב את האחרים. נכון. זאת אומרת, חברה ליברלית היא חברה שהיא שמה כל דבר על הרציו, על השכל האנושי. בעוד שהאסלאם, מה זה שכל אנושי? אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, להאמין או לא להאמין, אין דבר כזה, אתה חייב להאמין. מי שנולד מוסלמי והוא לא מאמין, אחת דינו, להישחט. בדיוק. מורתד, אוקיי? אז איך אפשר לעשות שלום עם כזה? אפשר לעשות שלום. אי אפשר לעשות שלום. כי אפשר. על פי הגישה האסלאמית, אם הכופר הוא חזק מדי, מסוכן מדי, מאיים מדי, אפשר לעשות איתו שלום זמני. כן. כמו שמוחמד עשה שלום זמני עם הכופרים של מקה. בשנת 628 לספירה, חתם איתם שלום ל9 שנים, 9 חודשים ו9 ימים. 9.99. הוא הפר את השלום אחרי שנתיים, כשהוא ראה שהם נרדמו בשמירה. מה אתה אומר? התקיף את מקה, ועשה מה שצריך. אז אם מוחמד יתנהג ככה... בדיוק. הוא הרי המודל. כן. לחיקוי. לכל מוסלמי, בכל מקום, בכל זמן, בכל תנאי. והוא עשה חלק מהדברים שראינו בשביעי לעשירי, נכון? גם הנושא של שחיטה, גם הנושא של אונס, כן. אונס, כן. ולכן זה נקרא בערבית מולק אל ימין. רכוש יד ימין, שאתה לקחת בקרב. וואו. שזה... כן. אני חושב שבכל העולם מתייחסים ממש, כמו שאמרת, מתייחסים לכל הפעולות שקרו, והסיבה שאנחנו הולכים ככה חזק על החמאס, ובכל מחיר מנצחים שם, ההצדקה לכאילו seize fire, שזה כל מה שפרי פלסטיין אומרים, זה בעצם חושבים במונחים של מוסר שכלי. לא מבינים שיש פה אנשים שפשוט, זה כתוב להם בקוראן לעשות את הדברים האלה. לא, זה לא רק עניין של הקוראן, זה עניין של התפיסה, שרק האסלאם זה דבר לגיטימי, וכל השאר נסבל אם הם נחמדים. כן. אותו דבר עם השלום. כן. השלום עם היהודים הוא בסדר, זמני. כל עוד הם עושים מה שצריך, ולא עושים מה שלא צריך. זאת אומרת, כל הם חיים תחת שלטון האסלאם, כן? על פי התנאים שהאסלאם קובע. אבל ברגע שיהודי מקים מדינה, זה נגד האסלאם, ועוד על אדמה אסלאמית, שזה פלסטין. כן, אז אתה אומר שיש דרך לעשות שלום עם זה? זהו, שאם אתה מאיים ומסוכן, אז האסלאם יעשה איתך שלום זמני. אבל אם אתה תהיה מסוכן, מאיים לתמיד, אתה תקבל שלום זמני לתמיד. חברה מוסלמית היא לא חברה מתאבדת, כחברה. היא חברה שרוצה וצריכה לחיות בשביל האידיאלים האסלאמיים. הם לא צריכים למות. בסדר, אם אתה הולך למות, אז כבר תבחר את הדרך. כי הם מאמינים שמי שנהרג, היה מכתוב עליה, זאת אומרת, כתוב עליו, על מצחו, מתי הוא צריך למות. אז הוא יכול למות במחלה במיטה, הוא יכול למות בתאונת דרכים, או הוא יכול למות בפיצוץ עצמי באוטובוס. אז שני דברים. אחד זה, האם אתה חושב שבעצם מה שקרה פה, אמרת את זה קצת בהתחלה, עם הסרבנות והחולשה שהיינו בה, זה בעצם מה שנתן, כאילו שבר את השלום הזמני, כמו שראו במקה, הם חשבו שאנחנו ניפול בגלל זה, כמו שמוחמד ראה במקה, ובית, מה עושים אחרי? מה עושים אם אני לא הבנתי לגמרי מה שאתה אומר? מכתבי הטייסים עודדו אותם, ללא ספק. מה מכאן והלאה? מדינת ישראל והחברה בישראל, צריך דבר ראשון להבין את עומק המשבר שהיה אצלנו, שנטע בהם את התקווה שהפעם זה יעבוד. הם צריכים להבין את זה. מפני שאם יבינו את זה, אז לדעתי כל ההתנהלות וההתנהגות מכאן ואילך תהיה עם הרבה יותר אחריות, בלי לקרוא לכל מיני טייסים וכו'
להפסיק להתנדב, בלי כל מיני דברים שהורסים את ההרתעה הישראלית. כולל, תשמע, היה גם עצומה, פעם ראיתי של יוצאי השב"כ. כן. נו, מה זה יוצאי שב"כ? זה החבר'ה שיודעים משהו, או אמורים לדעת משהו. ומה, הם לא מבינים שכזאת עצומה מקעקעת את תחושת הביטחון? אפשר לטעון שפשוט הממשלה שלוקחת כל כך ימינה, היא גם עושה את עוול לאותו דבר. אפשר להגיד הכל, אבל צריך לראות מה משמח את הצד השני. בדיוק. הפגנות ברחוב, בסדר, אבל כשההפגנות מובלות על ידי ראש השוטרים שפועל כנגד המדינה, בשבילם זה חגיגה לעיניים. הבנתי. גם שהמשטרה היא נגד המדינה. כן. ואותו חכם לא הבין מה הוא עושה בכלל. אז מה עכשיו, מה הלאה? זה מאחורינו, אוקיי? מה אתה הבנתי... את עזה צריך לחלק. תסביר לי את זה בבקשה יותר לעומק, אני אשמח ממש להבין. בעולם הערבי, שלטון הוא לגיטימי רק אם הוא בידי משפחה שלנו. זאת אומרת, אם אנחנו שותים על עצמנו, משפחה זה יכול להיות שבט, אם זה ג'אברי, או קוואסמי, או נאצ'ה, או תמימי, בחברון, או אבו סננה, שזה שכונה שלמה, זה מסרי, או טוקן, או שקעה בשכם, זה עריקת ביריחו, זה ברגותי ברמאללה, קרמי בטול כרם, ועוד יש בקלקיליה ובג'נין. אלה משפחות. מה שצריך זה להקים ישויות מקומיות בערי יהודה ושומרון, הערביות, על בסיס המשפחות. הם יהיו הסנאט. ביהודה ושומרון דווקא? גם. גם. שם יקרה יותר להסביר, ששם זה ערים שאנחנו מכירים אותם. כן. הזקנים הם הסנאט. צריכים להיות. בסדר, הם יקחו פקיד שנהל את העירייה, ויקחו פקיד אחר שנהל את המים, והם יעשו מה שצריך. אבל הבסיס צריך להיות משפחות. מקור הסמכות הוא החמולות המקומיות. ומי דואג להקים דבר כזה? איך אנחנו בעצם עושים את זה? אנחנו צריכים, כל מה שאנחנו צריכים היום, זה להגיד ללקוחות של הרף, של אבו מאזן, אתם לא ניגשים לחברון, אותו דבר ביריחו, אותו דבר בכל האחרים, והאמירויות יקומו תוך שנייה. איך? כי המשפחות קיימות. אנחנו צריכים אבל לכנס אותם, צריך להיות שם עם הצבא לתקופה? הם מתכנסים מדי פעם. יש שם בית משפט שבטי, שנמצאים שם לפעמים ראשי השבטים, והם מסתכלים בתוך בלגנים. כרגע נראה לפי מה שאומרים בממשלה וביבי וזה, שהוא רוצה להיכנס שם לפחות עם הצבא, לשמור עד שיש לנו משהו סגור. בסדר, זה כדי לוודא שאנשי חמאס לא חוזרים, כן. לא רוצה שהם יחזרו. אבל אני מדבר, במבט לעתיד, גם בעזה יש אפשרות לחלק את זה למשפחות, וישראל קונה מהם מה שקונה, וככה יש להם פרנסה. איך מגיעים למצב הזה? דבר שאני צריך להבין את הדבר הזה. כן, אתה יכול לראות את זה בוויקיפדיה, תוכנית האמירויות הפלסטיניות. יש לזה ערך. זה יופיע פה בזמן שאנחנו מדברים. כן. ושם אני נותן בקצרה את עיקרי התוכנית. תראה, אני גם ארכיטקט, אני לא המהנדס. צריך להביא כמה מהנדסים, מהנדס מים, מהנדס כבישים, מהנדס ביוב, מהנדס חשמל, שיתכננו את כל התשתית של הדבר הזה. כי אני לא יודע להגיד לך. כן. אבל ברגע שיש לך תוכנית הנדסית מסודרת, אתה יכול לגלגל את זה כתוכנית פיזיבילית. אתה חושב שבפועל זה יקרה? מה שאני אומר שבפועל, שום דבר אחר לא יכול לקרות. וואלה. כי זו התוכנית היחידה שלאורך ימים ושנים אפשר לסמוך עליה. נראה לי שמה שעומד לקרות זה שיהיה שם כיבוש וישבו שם כצבא, ולאט לאט יבואו התנחלויות. בינתיים, ב-16 לנובמבר. 15, כן. 15, שזה היום. כן. סיסי מסרב לקבל אפילו אחד. אז לבוא ולהגיד שהוא יקבל כך וכך אלפים, כדי להקל על ישראל את הבעיה הזאת, לדעתי זה לא יקרה. טוב, הרבה דברים נשארו לי פתוחים. לי חסר קצת משהו בתמונה עם הקואליציה של איראן וזה, איך אנחנו מתייחסים אליהם מעכשיו והלאה, כאילו. האם הם איום קיומי על מדינת ישראל, ואיך להתייחס לזה? תראה, עכשיו כשיותר ויותר אנשים מבינים את התוכנית השטנית, של להתקיף את ישראל מכל הכיוונים על ידי המיליציות, אני מקווה שעכשיו ישראל תתייחס ביתר רצינות, לא רק ישראל. זהו, זה העולם. כי ברגע שישראל, אם חס וחלילה ישראל נופלת, אירופה תוך שעות
לדעתי, תכבש גם כן. למה? איך? שזה יעודד את כל המיליונים שנמצאים שם, להמשיך את המסע. אם ישראל נפלה, אז מה, לוקסמבורג לא תיפול, וגרמניה לא תיפול, אחרי שיש שם כבר הרבה מיליונים. אבל הנה, זה העניין עם ערביי ישראל, שמה שלא קרה. שכאילו, ערביי ישראל העדיפו בסופו של דבר את מי שנותן להם כרגע, בוא נגיד, זכויות אדם. לא. ובגלל זה הם לא התקוממו. לא, ערביי ישראל לדעתי, בגדול, הם מורתעים. אני גר ביפו, יש איתי אנשים מסביבי, ערביי ישראל, אני רואה לא מעט. וההתייחסות אליי, אני לא מרגיש שהיא של רתיעה, כמו שזה פשוט מבינים. אנחנו לא כמוהם, אתם יכולים להיות רגועים. זו התחושה שאני מקבל. מה? אירועי שומר חומות? שם היה, נכון. שם היה קטסטרופה. אז עכשיו אתה אומר שההבדל הוא הרתיעה? אני חושב שההבדל הוא הקיצוניות של החמאס. לדעתי, תראה, הם גם רואים את המשטרה הרבה יותר חדה עם מי שמפרסם פוסטים. נכון. פייסבוק, טוויטר, שהם כאילו תומכים בחמאס, ישר. מי זאת הייתה שסולקה? והיה עוד רופא בבית חולים השרון, כמדומני, בפתח תקווה, שגם כן הוציא כמה פוסטים, וישרו אותו, לא ישרו אותו, זה עומד כרגע באיזשהו בירור משפטי, אבל לדעתך שישראל, כן, הסירה את כפפותיה בטיפול במסיתים, הגיע הזמן. מה אתה אומר? מערכת המשפט עכשיו שותקת, כן. כנראה מבינה שהיה לא מעט פה באחריות. תשמע, כל הנושא של המידתיות, שבית המשפט כפה על צה"ל, מידתיות זה בעצם אנטי-הרתעה. כן. כי מה זה הרתעה? הרתעה... חוסר מידתיות. חוסר מידתיות. שאדם יורתע אם הוא יודע שהתגובה למה שהוא יעשה, היא תהיה מאוד מאוד מאוד... לא פרופורציונלית. לא פרופורציונלית. אז במצב כזה יש הרתעה. כן. וכשבית המשפט אוסר על דבר כזה, אז מטבע הדברים זה שולח להרתעה. אבן חלדון באמת דיבר על התפוררות של חברה אחרי 3-4 דורות. כן. ואנחנו אומרים, 75 שנה זה 3-4 דורות, מבחינת הדור הרביעי. האידיאולוגיה מתפוררת. אנשים הם פחות מודעים לסיבות שהביאו, כן, השואה והכל, שהביאו את עם ישראל לבוא לארץ הזאת, פחות מודעים לציונות, פחות מודעים לישראליות, פחות מודעים ליהדות. כן. פחות... כמו שאמרת, פנינו מופנות לאירופה בשביל תרבות, כן. והם מזהים את זה, השכנים שלנו, הם מבינים שמה שאנחנו רוצים זה חיים טובים, ולאחוז מסוים של הישראלים יש דרכוני חוץ שהם עשו בשנים האחרונות, שיהיה. כן. זאת אומרת שאפילו היהודים לא מאמינים במדינת ישראל לעולמי עד, אז למה אנחנו כערבים לא יכולים לעזור להם, לשכנע אותם לעבור לחו"ל? נכון, ואתה רואה את זה משתנה? אתה רואה שהיהודים מקבלים יותר לאט לאט, בעקבות אולי מה שקרה אפילו, כזה נוכחות יהודית בישראל יותר מקבלת מקום? זה אנחנו צריך לראות לאורך זמן. כי ראינו הרבה מאוד חיילי מילואים, לאו דווקא דתיים, שביקשו ציציות. מה זה אומר לך? התחזקות, הם ראו בזה מעין איזשהו, כמו שכפ"ץ. מעין איזשהו סגולה. תראה, לדעתי זה ילך גם וגם. יהיה זרם אחד לכיוון היותר יהדות, שהבנו מה קורה כשאנחנו מאבדים את היהדות שלנו. מצד שני, יקומו אנשים ויגידו, איפה היה הקדוש ברוך הוא בבארי? כמו ששואלים, איפה היה הקדוש ברוך הוא בשואה? כן. אז איפה היה עם בארי, ואיפה היה, כן, בנתיב העשרה, ואיפה היה נחל עוז וכל הדברים הללו, אוקיי? כן. אז... סבא שלי, אחרי השואה, היה לו 11 אחים, הוא היה חרדי, והוא נטש את הדת בעקבות. אז שוב, אני לא שופט אף אחד, פשוט הקדוש ברוך הוא קיים, והוא זה שישפוט, והוא זה שיעניש, אני לא שופט ולא שום דבר אחר. מה שאני אומר לך זה שמתוך ההבנה שלי, שכנינו מסתכלים עלינו כאל אנשים שאיבדו את העסביה, איבדו את רוח השבט, קלים לפגיעה. פגיעים. טוב, תודה רבה לכולם, תודה למי שהאזין, שוב תודה לדוקטור מרדכי קידר. כן, ונאחל מפה הצלחה לצה"ל. לגמרי. תנחומים למשפחות ההרוגים והנספים, שחרור מהיר לחטופים, ורפואה שלמה לפצועים.